שלום צופים יקרים. הערב בסדרת התחקירים מציאות שקופה נספר את סיפורם של אנשים שבחרו בדרך קצת אחרת וסחפו אחריהם עשרות ואף מאות אנשים שעבדה דרכם בחיפוש הזה, אחר משמעות. נמשיך מיד אחרי הפרסומות. יישארו עמנו. חלומות יכולים להתגשם. מזרן קינג קויל רילקס עכשיו במבצע חלומי, החל מ-476 שקלים כפול 10 תשלומים. קינג קויל, השינה הטובה בעולם. תודה שחזרתם אלינו. הערב נפגוש בירמי רביד, פסיכולוג קליני שהקליניקה שלו ושיטות הטיפול שלו אינן שגרתיות. את 8 השנים האחרונות בילה ירמי במיטתו ובמיטתו בלבד, אחרי שלדבריו חווה התגלות רוחנית. מה הוביל אותו לדבר? מהי אותה תורה שהוא מפיץ למטופליו? והאם זה מוסרי שאדם כזה יתפקד כמטפל? יצאתי למסע, בניסיון להתחקות אחרי הנהירה וההערצה של עשרות אנשים המבקרים מדי שבוע בחדרו הקטן שבחיפה, על ראש הכרמל. שלום, שלום, מה נשמע? בואי, רוצה לשתות משהו? האמת שאני אשמח לראיין את ירמי אם אפשר? כן, כן, שם בסוף המסדרון, יכולה לגשת. אני חושבת שהוא ישן. שלום, מתוקה, מה הבעיה? אני חושבת שירמי ישן. כן, הוא ישן לפעמים באמצע היום, הוא אוהב לנוח, זה בסדר? בואי תשבי תה, קפה? משהו הגיע? מה הכנתי לך? קפה? תודה רבה. תרבחי, תרגישי כמו בבית ועוגיות. בבקשה, תקחי אחת ולהתבייש. תודה רבה. טוב, אז את סימה, נכון? כן? סימה מוסי. ואת עובדת אצל ירמי, כן? כן, אני עובדת אצלו, מטפלת, מנקה, מבשלת. אני כמו אימא. בואי, תקחי עוגיה, מאמא, בואי. תודה. תספרי לי קצת על עצמך איך הגעת לעבוד כאן, בכל זאת לא העבודה הכי שגרתית. זה ראיתי בעיתון דרושים. סוף עיתון את פותחת, יש לך מסתכלת דרושים, ראיתי מטפלת צריך. לא הבנתי, נכה, לא כל הסיפור לא הבנתי, אבל באתי לכאן, באמת, מכל הלב באתי לעזור לו. וגם צריך הכנסה, בסופו של דבר. הכנסה. תשתי, מאמא, תשתי. מאוד טעים, איזה תה זה? זה ירוק, ויסוצקי, מכירה? אני מכינה לירמי, הוא אוהב. בלי סוכר. ככה, מים. לפעמים אני שמה לו קצת חלב בפנים. ואיך היית מגדירה את ירמי כטיפוס? טיפוס. ירמי טיפוס. טוב, סתם, מה ירמי איזה טיפוס? ירמי הוא אדם משכיל, אדם חכם. הוא אוהב מאוד לקרוא, את יכולה לראות בחדר שלו. נוף מאוד יפה יש לכם מכאן. חיפה, מה? אולי ירמי... בכיף פעם, בואי נבדוק. בואי. יכולה לבדוק, אין בעיה, אני בינתיים מחכה לכם. כמה זמן שתרצו. תודה רבה לך, את אישה מאוד לבבית. בכיף מתוקה. כיף היה. ירמי? שימי את זה שם בבקשה. מאחורייך. שלום, אני אורנית. כן, שלום. שלום. ספר לי מי זה ירמי, ירמי שכולם מכירים. מי זה ירמי? מי זאת אורנית?
בואי רונית, תביא לי בבקשה דיאט קולה מהמקרר. אני אוהב בכוס פלסטיק, בבקשה. טוב, בסדר. תודה רבה. רציתי לשמוע שתספר לי קצת, ככה אתה מאוד מוכר בחוגים מסוימים בחוגים מסוימים. על מה אתה מדבר בעצם? מי אתה? ספר לי קצת מי זה ירמי. תשמעי, מה זה ירמי? בן אדם. מה בני אדם? כל אחד סיפור. לא מאמין בסיפורים של בני אדם. מה שקרה קורה. מעניין. אולי תספר לי קצת על ההשכלה הפורמלית שלך, הרי אתה פסיכולוג קליני במקצוע שלך. כן, אני למדתי פסיכולוגיה באוניברסיטה כמו כל מי שפסיכולוג קליני בימינו, אבל אני שיניתי קצת את השיטה מהשיטה המסורתית, חרגתי קצת ויש לי את בוא נקרא לזה הנישה שלי בפסיכולוגיה. אבל אני לא אוהב להיצמד לכל הגדרות, כל הזמן מחפשים. אפשר קצת מהקולה? אני ממש צמאה פשוט. כן, עכשיו. תספר לי בעצם איפה הגיעה האידיאולוגיה שלך, הרי זה לא התרחש בתוך אקלים, בתוך ואקום ריק, נכון? קראת דברים, ביססת את האידיאולוגיה שלך על משהו, אז אני אשמח אם תספר לי קצת מאיפה הכל התחיל. תשמעי, אני כבר בתור נער הייתי נער קורא, נער מתעניין, נער חושב. לא ככל הנערים הייתי אומר. וכבר בתור נער קראתי פרנקל, אם שמעת, האדם מחפש משמעות. וצבי יחזקאלי, חיים יבין, משה דנון. קראתי לאו צה. אני רואה שיש לך כאן פרימו לוי, ההפוגה וזן ואומנות החזקת האופנוע. תמיד רציתי לקרוא את זן ואומנות החזקת האופנוע, אף פעם לא הגעתי לזה. אבל הבנתי שהייתה לך איזושהי הערה, התגלות, איך שאתה קורא לזה. על מה אתה מדבר בעצם כשאתה אומר הערה? הערה, תקראי לזה איך שאת רוצה. מה קרה שם? זה לא משהו שבא ככה בבום, שאת אומרת, בונה, אני צריכה לעשות ככה. לא, קשה להביא במילים. זה משהו שמרגישה. טוב, בסדר. את הוויטמין D בבקשה, במגירה הראשונה אפשר? זה? כן, תודה. זה אני צריך, שמש זה ויטמין D. או לא מספיק אני לוקח. אתה חושב שזה הייעוד של כולנו, לשכב במיטה כל הזמן? זה לא בהכרח לשכב במיטה. אני באמת רואה את המנוחה, את הכלום, אני רואה את זה בתור הגבוה. יודעת, כמו שפרויד אמר, הומואסטזיס. מה זה הומואסטזיס? איזון. מה זה את צריכה לשירותים? יציאה מאיזון. את הולכת לשירותים, חוזרת לאיזון. כל זה יציאה מאיזון, לחזור לאיזון. כשאת במיטה והכל מסופק, את תמיד באיזון. ואז, מה יכול להתרחש? את בשלווה. אין דחק. אין הפרעה. אין תחושה כל הזמן של מצוקה, שהלב שלך מתפוצץ. אורנית, בשירותים על הניאגרה, יש לך כזה של מגבונים, תביא לי אחד משם, בבקשה, אני צריך בשבילה. שומעת את זה? זאת סימה מנגנת שם.
גם אני פעם הייתי... בגיל 15 הייתה לי להקה. עם כמה חברים היינו מנגנים במקלט בשכונה. הייתי אז רזה. טוב, אז תודה רבה לך ירמי על הזמן שהקדשת לי. אני מאוד מעריכה את זה. ברכות. כל טוב. תודה רבה. טוב. הביקור אצל ירמי השאיר אותי טרודה. זה היה ערב קיץ חם, והאוויר בחדרו של ירמי היה חנוק. מי הוא האיש שזה עתה בחדרו ביקרתי? מה בעצם הוא מנסה למכור? האם הוא מציע למטופליו ישועה מסוימת? ואם כן, אז ממה? לצערי הביקור אצל ירמי לא נתן מענה לשאלותיי. אבל משהו אחד שירמי אמר נשאר איתי. בסופו של דבר, הכל זה רק סיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו. אנחנו בוחרים אם זאת תהיה טרגדיה ואם קומדיה. דבר אחד בטוח, את הסיפור של ירמי אני אקח איתי הלאה. אבל מה יהיה עם הסיפור שלי?